כן, השבוע ברוך השם אנחנו עומדים לסיים את ספר בראשית, ספר האמונה. בראשית נח לך לך וארך עשרה תולדות ויצא וישלח וישב מקץ ויגש ויחי. וברוך השם הגענו לפרשה האחרונה, פרשת ויחי. יעקב אבינו רוצה עכשיו ב-17 שנה האחרונים שנשארו לחיים שלו לשבת, לראות נכדים ונינים וכל בניו מסביבו. אז זה הנחת של הבן אדם שהוא בערוב ימיו מסתכל וצופה על כל מה שהוא עבד כל ימי חייו. רואה ילדים עוסקים בתורה, רואה את כולם שומרים שבת, את כולם עבדי השם, ידע הוא הצליח בחיים. אם הוא יבוא ויראה ילדים לא שומרים שבת חלילה, אפילו יש לו הרבה כסף, מה יעזור לך הכסף הזה? השארת אחריך זרע בעושים, ילדים ששונאים את הדת, או אפילו לא שונאים את הדת, אבל לא שומרים תורה ומצוות. אז אם אתה השארת דברים כאלה, אז תדע, צריך הרבה דמעות לפני שוכן מעונה, שאולי ייכנס חמדת התורה בליבם, אולי משהו יתעורר אליהם בשמיים. אבל אם אדם עכשיו בערוב ימיו, כבר בקושי הולך, בקושי רואה, בקושי לא נורא, נו מה נעשה? כבר כל הטעמים ותענוגי העולם שרו ממנו. אבל יש לו ילדים שומרים תורה, שומרים מצוות, והוא מביט ימינה, מביט שמאלה, רואה ילדים עוסקים בתורה, ראשי ישיבות, רואה ראשי כוללים, שוחטים, מועלים, מוצים למיניהם, מעבירי שיעורים, מזכי הרבים, כותבי ספרים, זה הנחת האמיתי של הבן אדם. יכול להגיד, ואתם עלו בשלום אל אביכם. זה הנחת שלו שהוא יעלה למעלה לשמיים, זה הכרטיס כניסה שלו לגן עדן. מה הכרטיס כניסה לגן עדן? הכסף יישאר פה, הממון פה, הכבוד פה, אף אחד לא לוקח איתו כלום. הלך לפניך צדקך, כבוד השם יאספך. הדבר היחיד שאדם לוקח איתו תורה ומעשים טובים. אבל זה, מה שהוא עשה, זה לוקח איתו. אבל הוא ישיר פה מניות? יש אדם, אני יודע מה, עשה ביזנס, מחר את כל העסקים שלו, יושב בבית על זרי הדפנה, אוכל מהריבית מהבנק, אוכל את הקרן, מה שהוא מחר. אבל יש אחד חכם, בונה בניין, מוכר את כל הדירות, אבל למטה את החנויות הוא לא מוכר. הכל הוא מזכיר. למה? למה? שגם אחרי שהוא מכר את כל הדירות והוא יושב בבית, נכנס פקם חודשי, כל פעם נכנס דיבידנדים, אחוזים. ככה אדם שהשאיר בעולם הזה זרע צדיקים. גם אם כבר מכר את כל הדירות, יעני, עלה למעלה לשמיים, כבר לא יכול לעשות יותר ביזנס, אבל השאיר פה דירות שמכניסות לו פקם חודשי, ילדים, תלמידים, תלמודי תורה, ספרים, פירות שישארו לו פירות כאן לעולם הבא, זה קנה עולמו בחייו. כל פעם שלומדים מהתורה שלו, שולחים לו שם סלסלה עם שוקולדים. כל פעם שהילדים שלו אומרים קדיש, אומרים תורה, מזכים את הרבים, הכל שולחים לו לשם. זה לא שהוא סטטי, ונתתי לכם מהלכים בין העומדים האלה. רבי יהושע בן לוי עליו השלום לא היה הולך להשכרה וללוויה, אלא רק מי שמת בלי בנים. למה? זה צער אמיתי, הלוך ילך ובכו. זה הצער האמיתי שהוא נפטר ואין לו בנים שעוסקים בתורה, כל שכן אפילו חתנים לא זכה אליהם. אז אחד כזה זה הצער שלו, צער גדול מאוד. לכן היה רבי יהושע בן לוי מבטל את התלמוד תורה שלו והולך לנחם את המשפחה, כי זה הצער האמיתי שיש לבן אדם, שנפטר בלי בנים. אבל מי שנפטר עם בנים, אז ממילא הם עושים תורה ומצוות ומעשים טובים, שולחים לו שם כל פעם דיבידנדים. זה אמר ויחי יעקב. אבל הפרשה מדברת על מיתת יעקב, עומד להיפטר. אלא ויחי יעקב, גם אחרי שנפטר הוא חי. יעקב אבינו לא מת, תענית עמוד ב', הגמרא אומרת, בכי ספדו ספדניה וחנתו חנתניה? מה, בכי ספדו אותו, חנתו אותו, בסתם? אלא מקישו לזרעו, מה זרעו בחיים, אף הוא בחיים. ושב יעקב ושענן ושקט ואין מחריד. ללמד אותך שכל זמן שזרעו בחיים, גם יעקב אבינו כאילו בחיים. אבל הוא מת, איזה בחיים? הוא מת, אבל הוא כמו בחיים, כי כל הזמן עושים לו זכויות, מעלים אותו למעלה שם בגן עדן. אז כשבן אדם נפטר ויש לו פה מפעלים שהוא השאיר, או תלמידים או בנים, כל פעם מכניסים לו שם. תראה פרשת חיי שרה, אותו דבר. חיי שרה, והיא חיי שרה, אבל היא מתה. מה אתה קורא לפרשה חיי שרה? היה צריך לקרוא לפרשה ותמת שרה, מיתת שרה, פטירת שרה. משהו שקשור למיתה. אלא חיי שרה, איש עיר הילד כמו יצחק בעולם,
היא חיה, היא לא מתה. על זה אומרת גמרא ברכות דף י"ח, רשעים בחייהם קרויים מתים, צדיקים במיתתם קרויים חיים. והגמרא אומרת בחולין דף ז', במיתתם יותר גדולים מאשר בחייהם הצדיקים. עכשיו הם אוכלים את כל הפירות שלהם וגם כל מה שעושים להם. כל יום מקבלים שמה מתנות. לכן אדם, אם רוצה לדעת אם הוא הצליח בחיים או לא הצליח בחיים, עכשיו כבר השיער לבן, כבר קמטים, כבר זקן, יושב בצד הדרך, מתנדנד בנדנדה, ומסתכל על כל החיים שלו. אם השארת ילדים צדיקים, זרע ברך השם, כולם עבדי השם, הצלחת, זכית, זכית בחיים האלה. אבל אם אתה רואה שהילדים זה הולך ההוא לתל אביב, וההוא הולך עם פוטיפר, וההוא הולך עם... אז בבקשה, אז אחרי זה אל תבוא בטענות. מי יודע אם לא יחזור עוד הפעם לעולם זה. הרב חידה כותב עליו השלום, שאדם השאיר פה בנים, והבנים שלו אפילו אוכלים בלי לברך, שזה גם כן ביטול מצוות עשה, ואכלת וסבת וברכת, ברכות דף ממחת. אוכלים בלי לברך, שידע ששמה בשמיים ידונו אותו, מה פתאום השארת כסף למחייסי השם יתברך. כל הכסף, ידעת שהילדים לא שומרים תורה ומצוות? אתה חי, כל הכסף, כך תרום אותו לישיבה. למי תשאיר את זה? למי? למחללי שבת? למי תשאיר את זה? לבועלי נידות, לאוכלים ביום הכיפורים? למי תשאיר את הכסף? אבל ילדים שלי, ילדים, ילדים, אבל הכסף הזה זה כסף שלך. ישאלו אותך למה לא לקחת את הכסף הזה, שמת אותו בתלמוד תורה, שמת אותו בקדושה, שמת אותו לקדש עם שמיים בעולם. בשביל מה השארת את זה? בשביל להוסיף כוח לקליפה, לסטרה אחרה? על זה חז"ל אומרים, תראה כמה אדם צריך להיזהר, לראות אם הילדים שלו צדיקים. אמר להם רבי מאיר, רבי מאיר עליו השלום, היה סופר. גמרא אומרת סוטה דף חף, רבי מאיר היה אומר לאו לרעני, סופר סתם, סתם ראשי תובות ספר תורה, תפילין מזוזות. היה גם איסי בן יהודה היה מונה שבחן של חכמים. גמרא במסכת גיטין, דף סמך זין עמוד א', איסי בן יהודה היה מונה שבחן של חכמים. רבי טרפון, גל של אגוזים. מה זה גל של אגוזים? ראית פעם פירמידה של אגוזים? כך אגוז אחד מלמטה, כל הפירמידה נופלת. ככה היה רבי טרפון. היית שואל אותו שאלה אחת בהלכה, שהתשובה היא רק מותר או אסור. זה מה שרצית לשמוע, מותר או אסור? אתה שואל אותו, מביא לך ראייה ופלפולים מהש"ס, מהספרים, מהתלמוד, מהבבלי, מהירושלמי, מהגמרא, מהזוהר, מהמפרשים. כמו גוז אחד, אתה לוקח מלמטה כל הפירמידה נופלת, ככה היית שואל אותו שאלה, היה נותן לך מכל הכיוונים היה מביא לך ראיות. רבי מאיר, חכם וסופר, ככה היה אומר על אבי סי בן יהודה. מה זה חכם וסופר? אלא, אף על פי שהיה סופר, וסופרי סתם זה המון זמן. אתה כל פעם לכתוב ספרים, לכתוב תפילין. מה שאמרו חז"ל שעזרא הסופר התענה עליהם שהם לא יעשירו לעולמים, היום אני לא יודע אם זה עובד. היום ברוך השם הסופרי סתם עושים כספים, לוקחים, כן, זה כבר לא על הדור הזה, נראה לי הקללה נגמרה. למה הוא התענה שהם לא יעשירו לעולם כדי שתמיד יהיה מצויים תפילין ומזוזות לעם ישראל. אז הוא התענה שלא יעשירו. היום אתה רואה שיש גם מסחרה גדולה מאוד בכל הסוגיה הזאת, אבל רבי מאיר, היה, למרות שהיה סופר סתם, זה לוקח הרבה מהזמן שלו, היה חכם. זה היה החידוש איסי בן יהודה אומר, חכם וסופר. זאת אומרת, הוא חכם אף על פי שהוא סופר, וסופר סתם מבזבז הרבה זמן בכתיבה, אין לו זמן להתעסק בתורה, אף על פי כן היה חכם. רבי מאיר היה כמותו, גמרא אומרת, עליו דווקא בדל סנהדרין, כל הרואה אותו בבית המדרש, דומה עליו כאילו עוקר הרי הרים ותוכנן זה בזה. היה גדול עולם רבי מאיר בעל הנס. אמר לו רבי עקיבא, דף י"ג עירובין, דייך שאני ובורך מכירים כוחך. גלוי וידוע לפני מי שאמר והיה עולם, שאין בדורו של רבי מאיר בעל הנס כמותו. אלא למה לא קבעו הלכה כמותו, שלא ירדו חבריו לסוף דעתו. אתמול הייתי בקבר של רבי מאיר בעל הנס, בציון שלו בטבריה. איזה קדושה, איזה טהרה, אתה מרגיש את הקירות זועקים אליך. אני חושב בכלל שאדם עושה קברות צדיקים, לוקח לו יום אחד, כמובן. חצי יום לומד תורה, חצי השני הולך קברות צדיקים. קצת רבי מאיר, קצת רבי שמעון במירון, הייתי במירון. חזן במנחה הייתי במירון, וחזן בערבית הייתי אצל רבי מאיר. אז עליתי לשם, אתה עולה, אתה מרגיש את הקדושה, אתה מרגיש איך אתה לא שווה כלום, איך אנחנו כולנו מלאים במידות רעות. זה אדם יבוא לקברות צדיקים, יבכה. אתה יודע מה זה ללכת לקבר של הרמב״ם, שם נמצאים כל הצדיקים סביבו. רבי יוחנן בן זכאי נמצא לידו, רבי אליעזר בן אורקן
הרקינוס נמצא לידו. אתה יודע מה זה? רק רבן יוחנן בן זכאי, איזה דמות עצומה הוא היה, הוא עמיד את כל התורה. אתה לא מאמין מי נמצא בתוך האדמה הזאת. אחר כך הלכנו לרבנו הארי, אתה אומר, אתה יודע מי נמצא מתחת לאדמה? אם היה לנו עיניים לראות מה הולך פה מתחת לאדמה, שם רבי שלמה אלקבץ, פה הרמק, פה אתה רואה רבי אלעזר אסקרי, כאן אתה רואה את משה הבן של רבנו הארי, כאן אתה רואה את רבנו הארי, המערית, כולם נמצאים שם באותה חלקה. אתה יודע מה הולך שם למטה? אם היה לנו עיניים לראות, אם היינו מבינים בכלל מי קבור שם למטה, מבעיל על הרעיון, ואתה יושב ובוכה וקורא תהילים וחוזר בתשובה, אתה חוזר כמו מלאך השם צבאות מביקור כזה. אם אתה בא סתם קברות צדיקים, בלי לפקוט, בלי לעשות תשובה, בלי לקבל קבלות חדשות, אז אדם הלך עשה טיול. אבל אדם שהולך וזה נותן לו עזר לחזור בתשובה, לראות צדיקים כאלה גדולים סופם האפר והאפר, מה נענה אחריהם? אלה גדולי עולם הלכו, נסו אמא למנוחות, עזבו אותנו להנחות. אם אנחנו לא נתחזק, כל אחד יתחזק בעבודת השם שלו, אז יש אחד אומר, קברות צדיקים לא עושה לי כלום. זה גם לי לא עושה כלום. עד שאתה לא בא, אתה יושב ליד הקבר, קצת קורא תהילים, מתבודד, חושב על העוונות שלך, חושב כמה קצרה ידי בעבודת השם יתברך, עושה קצת וידוי, שם צדקה, קורא קצת זוהר, מתפלל, מתבודד להשם, לאט לאט הלב נפתח ופרץ של דמעות יוצא. מה אתה חושב? לוחצים על כפתור ואתה מתחיל לבכות? לוחצים על כפתור ואתה חוזר בתשובה? זה עבודה, זה עבודה. ולכן כשאתה מגיע אל קברות צדיקים, תעשה לעצמך טובה, תלך, שמע, תשב, תתבודד קצת, תיקח קצת את הזמן, תראה איך אתה חוזר מישהו אחר לבית. יותר מיושב בדעתך, יותר רגוע, יותר מקבל, עם החלטות חדשות, קבלות חדשות. לא צריך גם לרצוע עד הצפון, מספיק יש לנו צדיקים על ימין ועל שמאל כאן בירושלים. מה חסר? בלי סוף צדיקי עולם. מהבית קברות בהר הזיתים עד סנהדריה. מסנהדריה עד להר... איזה הר הרצל? מה אתה? שמרחם עליך. תלך להרצל, נראה אותך. תלך, נראה איזה ישועות תקבל. מכות. מה? הכנרת יפה מאוד. כחולה ויפה. תבוא. תלך לשם, משה. תסע. אתה לא יוצא מהבוחרים. טוב, בכל מקרה, זה מה שאמר ויחי יעקב. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, והיו ימי שני חייו 7 שנים ו-400 שנה, ויקרבו ימי ישראל למות, ויקרא לבנו ליוסף. פרשה הזאת פרשה סתומה. מה זה סתומה? כולכם כבר יודעים שבין פרשה לפרשה סופר סתם משאיר רווח של 9 אותיות. יש 9 אותיות רווח בין פרשה לפרשה. פרשה הזאת אין רווח. כתוב, נגמר הפרשה הקודמת ויגש במילה מאוד, מיד מתחילה המילה ויחי, ויחי יעקב. אין רווח, לכן כשעושים הקבעה, צריך לאט לאט הפעם לעשות ההקבעה, שהמורה באצבע יראה לכולם איפה ההתחלה של הפרשה. אז זה פרשה הזאת סתומה. למה סתומה? רש"י כותב, כיוון שמת יעקב, מת יוסף, מת יעקב, נסתמו עיניהם של ישראל. נהיה להם שחור בעיניים, כמו שחזל אומרים על מלכות יוון, עם מח שימם, לא מזמן נפטרנו מהם בחנוכה. מלכות יוון החשיכה פניהם של ישראל כשולי כדרה. אז כשאדם הוא בלי תורה, הפנים שלו נהיים קודרים, וכשאין לו, אין לו פרנסה, העיניים שלו נחבים. הוא ככה עצוב כל הזמן, אתה רואה אנשים עם עיניים כבויות ברחובות, אין להם. אתה יודע מה זה? עשו סקר, הדבר שהכי נגנב בחנויות של אוכל, מטרנה של ילדים קטנים. אתה יודע מה זה מטרנה צריך לגנוב? הגענו לכזה שפל המדרגה שאנשים צריכים לגנוב מטרנה שאין להם אוכל לילדים הקטנים שלהם. אז תראה איזה מדינה, לאן הגענו? היוקר יאמיר. אנחנו מקווים שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו בקרוב, ואולי אלה לא סומכים, אבל עשינו שליחים, בוא נראה מה יצא מהם, בוא נראה מה יצא. ואם לא יצא, אז שיצאו. מה אתה אומר? אתה שותה מטרנה? אני לא אמרתי לבחור באף אחד, חס ושלום. אני לא נכנסתי בחיים, לא אמרתי לך. בסדר, יאללה. יאללה, רבנו הארי שער הפסוקים, זה מה שהוא אומר שם, שולי כדרה. אז הפנים של הבן אדם הם כמו שולי כדרה, וברוך השם, רק מילה אחת אתם מתפוצצים. לא יכולים דקה לקבל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רבנו הארי שער הפסוקים סימן ממזיין, הוא מביא את הזוהר, זוהר בתיקונים דף כבב, תיקון כבב דף עין בית עמוד א', הזוהר כותב שמה שהספר בראשית פותח בקלקול.
מה היה הקלקול שפתח ספר בראשית? אדם הראשון, קדוש ברוך הוא נתן לאדם הראשון מצווה אחת, שמור את שתי מצוות למעשה, לשומרה, לעובדה ולשומרה. לעובדה זה מצוות עשה, ולשומרה מצוות לא תעשה. אבל בפשט נתן לו רק כל העצים תאכל, מעץ הדעת לא תאכל. ולא הספיק לשמור את מצוות בוראו, ואכל מעץ הדעת. הזכרנו כבר פעמיים בשס דף עין, בסנדרין דף מם ברכות, הגמרא מביאה שמה מחלוקת המוראים, מה היה עץ הדעת, יש אומרים ענבים, יש אומר זה היה חיטה, שאין הילד יודע לדבר עד שיתם טעם חיטה, יש אומרים תאנים, רבנו יוסף חיים עליו השלום, פרשה שנייה, הקדמה לפרשת בראשית, שנה שנייה, בהלכות בן איש חי, כותב שהכל היה בעץ הדעת, כל המחלוקת הייתה, מה הוא חשב? זה היה בדיוק כמו המן, בשלח דף סמך ב', הזוהר כותב שמה שכל טעם טעמו במן, אומר הבן איש חי ככה, כל טעם טעמו בעץ הדעת. אז על מה הייתה המחלוקת? מה הוא חשב כשהוא אכל? על זה הייתה המחלוקת בגמרא. בכל מקרה, ספר בראשית פותח בקלקול של אדם הראשון, ספר בראשית חותם בתיקון אדם הראשון. מה אדם הראשון עשה? אז בפשט אמרנו אכל מעץ הדעת. באמת הוא עבר על ג' העבירות החמורות בתורה, כך כותב רבנו הארי וגם הזוהר שהזכרתי. גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. שלושת העבירות האלה שהגמרא אומרת בדף חפי במסכת פסחים יארג ואל יעבור, וזה שולחן ערוך יורד היה סימן קוף נון זין סעיף א', יארג ואל יעבור, שפיכות דמים, יגידו לך, או אתה רוצח או רוצחים אותך, שירצחו חס ושלום אותך, או זה ולא אתה תרצח אף אחד. מה יחזיד את דמך סומק תפי? מי אמר לך הדם שלך יותר אדום? לכן חס ושלום שהאדם יהרוג אחרים, אלא אם כן הבא לאורכך השכם לאורגו, או שזה אויבים, או בעת המלחמה וכו'. אבל סתם ככה, זה עוון אחד החמורים בתורה, כל דמי אחיך זועקים אליי מן האדמה. אתה רואה גם הם אמרו בפרשה, ועל השמים אנחנו. והנה דמו נדרש. מה זה דמו נדרש? אז כאן כתבתי בספר שלי על התורה, למה כאן אמרו דמו נדרש בלשון יחיד, ואצל קין כתוב כל דמי אחיך, דמו ודם זרעו. למה כאן לא אמרו והנה דמיו נדרשים? למה דמו נדרש? אולי באמת יוסף גם הזרע שלו היה נדרש, לא רק כמו שהיה אצל קין, אלא מאי? יוסף, הם לא ידעו אם הוא מת, יכול להיות מכרו אותו, ויכול להיות בילדים. אולי הוא מת אחרי שהביא ילדים. אם זה ככה, אז רק דמו נדרש. לא הדם של הזרע שלו, כי הוא הביא זרע. אבל קין שרצח את הבל, הוא רצח אותו כשהוא היה רווק, והיה ביותם בשדה, דף למד זין סנדרין. הוא היה רווק. וממילא לא רק הוא, גם דמי הזרע שלו וזרע, זרע, זרע, עד סוף כל הדורות נדרש. לכן אמר, כל דמי אחיך, בלשון רבים, צועקים אליי מן האדמה, אבל אצל האחים הם אמרו, ודמו הנה נדרש, דמו לשון יחיד, כי לא בטוח שהוא לא הביא ילדים, יכול להיות הביא ילדים ואז מת, לכן רק דמו לבד נדרש, לא דם זרעו וזרעו אחריו. על כל פנים, ואצלנו בפרשה אנחנו רואים שיעקב אבינו תיקן את החטאים האלה, שלושה עבירות הכי חמורות, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה. גילוי עריות עשה אדם הראשון כשהוא בעל חווה לפני הזמן, כך כותב זוהר חדש בדף כבדלית, שזה באמת היה החטא, רק התורה הסתירה את זה לישון אכילה של עץ הדעת. אבל באמת היה החטא שהוא בעל חווה לפני הזמן. הקדוש ברוך הוא אמר לו, תחכה לשבת. שבת אפשר להביא תיקון העולמות. אדם שמביא ילדים בימות החול, אז הזרע הזה יהיה עקשן כמו פרד בקדושה. תראה לו, יהיה לו כוח בכלל לחזור בתשובה. ובגלל זה איננו הרואות, מה הולך ברחובה שלי, רשם מרחם. מה קורה, למה? כי לא יודעים לשמור את זה. אני הבאתי את כל הלשונות, זה זוהר וילך. הבאתי את כל הלשונות שם בספר שלי מרכבות קודש, והסברתי בדיוק לפי הרבותינו המקובלים, את השעות, את הזמן, את המחשבה, התפילה לפני כוונה, תענית, צדקה, תפילה, יש נוסח לקרוא לפני. הכל משנה איזה ילד אתה מוריד. אתה עושה עוגה, תשים צימוקים, יהיה עוגה עם צימוקים, תשים שוקולד, יצא עוגה עם שוקולד, תשים מלח, יצא עוגה מלוכה, תשים סוכר, יצא עוגה מתוקה. מי שותפים באדם? אביו אמו וקודשא בריך הוא. אביו אמו עושים את העיסה, וקודשא בריך הוא מביא את הנשמה. אבל הוא מביא נשמה לפי העיסה. אז אם עבדת קשה, והשתדלת, ועמלת, וטרחת לעשות עוגה טובה, אז הקדוש ברוך הוא יוריד נשמה מהעליונים. אדם הראשון מה עשה? לא התאפק, היה עם חווה בערב שבת. וזה היה האבון שלו, שהוא היה צריך לחכות לשבת. היה אומר בואי קלה שבת מלכתה. היה מקבל גם חיה יחידה, ואז כל העולמות היו מתבררים, היו מתתקנים, ואז הוא היה זוכה למשוך נשמות מהאצילות, כי זה שבת, בפרט אחרי חצות. ערב שבת לפני חצות יש לו מעלה כמו יום חול אחרי חצות.
ולכן ערב שבת אחרי הקידוש זה נקרא מעלה של כמו חצות של יום חול. אבל מי שרוצה נשמות מהקדושה, ג'דיד, חדשים, יפים, נקיים, מזוכחים, שיהיה להם קל לגדול בקדושה, צריך לחכות עד אחרי חצות, לילה של שבת, ואז ממילא הנשמות יצאו מזוכחות. כמובן גם שם צריך תפילה ותשובה ותענית וצדקה, יש נוסח להגיד, אבל אה? מה אתה הולך לישון עד 9 בבוקר? אז שיקום, שיקום. גם כשהוא קם, אחרי חצות, לא יקום מיד ויעשה מעשה. יקרא ברכות השחר, ברכות התורה, יקרא קצת פתח אליהו, ימשוך מוכין, ואז יעשה מצווה. כן, בטח, ברכות השחר מחצות לילה. בוא, מה, אתה לא יודע את זה? אתה יודע, או שאתה... או שמה, אני צריך להתחיל לסגור פה, להתחיל ללמד פשט. מה אני מלמד? קבלה, עץ חיים? מי אמר לא לברך? מה אתה מדבר? מה פתאום? ברכות השחר זה מחצות לילה, כותב הרשש נהר שלום דף חף עמוד א', שמי שלא יעשה את זה שידע שכל הצרות שבאות עליו זה מי זה. אתה לא עושה, בשביל זה אתה מציק, אתה רואה? בשביל זה אתה לא עושה. תקרא ותראה איך אתה מזדקך. הרשש נהר שלום דף חף עמודה ב' בדיוק כאן באמצע. הוא כותב שמה שאדם שיקום בחצות הלילה ויגיד ברכות השחר, כל ברכות השחר, אז ממילא, אז שורשים שלו בשמיים מזדקחים והוא מושך את המוחין. ורוב הצרות שבאות על הבן אדם זה בגלל שהוא לא עושה את זה. זה הלשון של הרשש, מה אני המצאתי? מה תגידו אני ממציא? אז זה מה שזה. גם אם הוא חוזר לישון, ברכות השחר הוא קם, הוא הולך ככה זה לפי, אני מדבר עכשיו לפי הסדר של המקובלים, אדם רוצה פשט, יעשה פשט, ילך למשה, ילמד אותו פשט. אני מלמד לפי הסדר המתוקן, לפי רבותינו חכמי האמת, ככה אמרו, שאדם יקרא קריאת שמע על המיטה לפני חצות לילה, זה ודאי, וככל שמתקרבים יותר לחצות לילה, יש יותר בירורים, מתקנים יותר טוב. ולכן אם אתה נמצא ער, אל תקרא קריאת שמע על המיטה בתשע בלילה. תקרא יותר קרוב לחצות, שהזמן שיותר מתקרב לחצות, אתה יותר מברר ומתקן בבירורים שלך. זה לא דומה אדם שקורא לפני חצות ממש, לאדם שקרא בשמונה בערב קריאת שמע על המיטה. ולכן הכי טוב מי שיכול כמה שיותר סמוך לחצות לילה לעשות קריאת שמע על המיטה. עכשיו, נגיד שהוא הלך לישון, נקודת חצות לפי רבנו הרשש אסור להיות ישן. כי זה נקרא טעמה, טעמה דמותה. הוא טוען טעם של מיטה, ולא יושנים בנקודת חצות. מה שאמרו על דוד המלך היה ישן כמו שנת הסוס 60 נשימות. תראי לי בן אדם בעולם שמסוגל לעשות דבר כזה. איזה בן אדם יכול לישון 60 נשימות? אז כל המקובלים כתבו פה אחד, 60 נשימות, הכוונה, חצי הראשון של הלילה נקרא 60 נשימות. והביאו לזה ראיות, אני לא אכנס לזה עכשיו. אז היו ישנים חצי ראשון של הלילה, קמים כמה דקות לפני חצות לילה, ועכשיו היו ערים בחצות, עבר חצות, מתעוררים, נצילת ידיים, עם ברכה, ברכות השחר, ברכות התורה, יושבים, לומדים. אם הוא יכול להישאר עד אור הבוקר, מה טוב ומנעים, עד רבה, יש לו בזה תיקון גדול. אם הוא לא יכול והוא חוזר לישון, אז הוא חוזר לישון ואחר כך קם בבוקר, ואמר הוא כותב, וגם הבן שחיים מביא את זה, לפחות חצי שעה לפני עלות השחר שהתעורר, ככה הוא אומר, וכאן הוא לא צריך עוד פעם ברכות השחר, כי הוא כבר בירך ברכות השחר. מה הוא צריך? ברכות התורה. אם הוא ישן על המיטה שלו שנת קבע, מברך עוד פעם ברכות התורה. אם הוא לא ישן על המיטה שנת קבע, התנמנם כזה או ככה, לא ישן על שנת קבע על מיטתו, אז גם ברכות התורה לא. ומה שכן נכון לכתחילה, שיכוון להוציא את עצמו על ברכות התורה בברכות של קריאת שמע של יוצר. ובזה נגמר הסיפור. הבנת? אתה יכול לעשות את זה? מחר, היום בלילה, אתה תעשה את זה? לא, בוא נשמע. הרמח"ל עשה את זה, הוא אמר שבבוקר הוא התעורר, הוא בירך עוד הפעם, הוא אומר, די, זהו, נגמר, ואני מציע לכם עוד. מי אמר את זה? מאיפה זה כתוב? עוד הפעם בקוראן? איזה רמח"ל? מה הדבר הזה? מי יכול לחלוק על הרשש? מה, אני הבאתי את זה? אני מזכיר לך את המקורות, נער שלום דף חף עמודה ב'. תיקון חצות כשהוא קם בלילה. הבנת? בקיצור. יופי, תעשה מה שאמרתי.
רבותיי, כל אחד יעשה לך רב יסתלק מהספק. אני אומר לכם, זה הסדר. קשה לעשות את הסדר הזה. בפרט כל יום, בפרט אנשים עובדים, שיש להם או לומדים, וזה יכול להפריע להם ללימודים במהלך היום. אני אומר, זה הסדר עליך תחילה הנכון. עכשיו, לא עד שנה, עוד שנתיים, עוד 10, עוד 15 שנה, מתישהו תגיע לשם. זה בשאיפה. זה הסדר הנכון שלימדו אותנו רבותינו המקובלים, שיודעים סוד בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת מה קורה ומה מזכך את השורשים ומה מביא לבן אדם ברכה. רוצה פשט, יש לו על מי לסמוך, בסדר. אז תקום בתשע ותעשה את ה... איי. טוב, בסדר, משה, בסדר. תעשה ככה, נראה בסוף. אז אתה חוזר לפה, אני מבין, עוד הפעם לעולם הזה. אני לא חוזר בעזרת השם. אני נשאר למעלה וזהו. אבל אתה איפה? אתה בא איפה שאני הולך? אז אני חוזר. זהו, זה הכי טוב. רבותיי, אדם הראשון שלושה עוונות היה לו. שלושה עוונות. העוון הראשון כמובן זה העבודה זרה. מה זה עבודה זרה? שהוא היה, האדם הראשון עבד על עבודה זרה, הקדוש ברוך הוא אמר לא לאכול מהעץ, והוא אכל. זה נקרא עבודה שהיא זרה להקדוש ברוך הוא. גם באכילה יש לנו עבודה, יש כוונות האכילה שרבנו הארי מביא. ומנוח היה יודע רק שתי כוונות של האכילה, לכן קראו לו עם הארץ. מנוח, עם הארץ היה, דף סמך אלף ברכות. אז יש באכילה עבודה. אדם הראשון אכל מעץ הדעת, זה נקרא עבודה זרה, שהוא עשה עבודה שהיא זרה לבורא ברוך הוא, לא הסכים לזה. גילוי הראיות מה הוא עשה, שהוא בא לשתו בערב שבת, והוא היה צריך לחכות לשבת. ושפיכו דמים מה קרה, שהוא גרם מיטה ביום אוכלך ממנו מות תמות, והוא גרם מיטה לו ולכל באי עולם, עד סוף כל הדורות, כולם צריכים לטום תעמד אמותה, שהצער הכי גדול שיש לבן אדם בעולם הזה, יותר מכל הסבל ומכל הצערים, זה צער המיטה. אין דבר יותר קשה ומצער את הבן אדם בעולם הזה, ותאמינו לי, כתבתי על זה שלושה ספרים, יש את זה בחוץ, נקרא מרכבות פרעו, על המעשה מרכבה, והכותרת משנה מרכבות פרעו מלשון פיראון שנפרעים מן הבן אדם במיטה שלו, שלושה כרכים, מה קורה מיד אחרי שמתים? שלושה ימים לפני הפטירה, בפטירה, בשעה אחרי הפטירה, את מי אתה רואה, את מי אתה פוגש, בקבר, עשיתי על זה שתי וערב חקירה. והדבר שיצא עולה מכל הפוסקים, מכל המקובלים, מכל המפרשים, שהדבר הכי מצער את הבן אדם בעולם הזה זה הפטירה. אין יותר צער מהפטירה. איך אמרו? אני חושב אמרתי לכם, כל היסורים של העולם הזה זה אחד ב-60 מהיסורים של הפטירה. וצער חיבוט הקבר זה אחד מ-60 מהיסורים שיש לו, הפטירה היא אחד מ-60 בצער חיבוט הקבר. וגיהנם הוא אחד מ-60 מהצער של החיבוט, וכף הקלע, הצער של הגיהנם הוא אחד מ-60 מצער כף הקלע. שתבין מה זה, איזה צער מחכה לרשעים. אז אתה רוצה שיהיה לו מיטה קלה, צריך להתפלל על זה, דף ח' עמוד א' מסכת ברכות, אמר רבה ברשילה לי, ביי אין נשרח מאפילו עד זיבולה בתרייתא שלמה, אפילו על, על היום האחרון של הפטירה שלו, שיעבור בשלום, כמו שהיה לרבי יהודה הנשיא, בדף קוף ד' עמוד א' כתובות, שזקף אצבע, עשר אצבעותיו מעלה, אמר ריבון העולמים גלוי וידוע לפניך שלא נהניתי, ואפילו מאצבע קטנה שלי, הוא היה עשיר גדול, דף נון זין מסכת ברכות, לא זז מעל השולחן שלו, לא צנון ולא חזרת בין בימות החמה, בין בימות הגשמים, היה מיליונר גדול רבי יהודה הנשיא, מה, היה לו קשרים עם אנטונינוס, הקיסר של רומא, בדף י' בבא בתרא, במסכת עבודה זרה בדף י' צדיק א' סנהדרין, בהרבה מקורות אתה רואה שהוא היה מביא לו כסף, היה עשיר גדול, הוא בעצמו היה מפרנס עניים, דף ח' עמוד א' בבא בתרא, היה נותן כסף לעניים בלי סוף רבי יהודה הנשיא, ולא נהנה מאצבע קטנה שלו, יהי רצון שתבוא מנוחתי בשלום, אומרת הגמרא, יצאה בת קול ואמרה, יבוא שלום ינוחו עם משכבותם. אתה רואה? על מה הוא חרד כל כך? רבן יוחנן בן זכאי לפני שנפטר כ"ח עמוד ב' למטה ברכות. פחד שתי דרכים לפניי ואיני יודע באיזה מוליכים אותי. הצער של הפטירה ומה שעתיד לקרות אחר כך זה יותר מכל העולם הזה. אז הם היו מפחדים, היו ירא שמיים, יודעים מה קורה איתם. מפחדים. אז זה, האדם הראשון עבר על שפיכות דמים, הוא וזרו אחריו, כולם נגזר על כולם מיטה. היה רק 10 צדיקים נכנסו לגן עדן בחייהם, חוץ מזה כולם צריכים לסבול טעמה דמותה, שזה הצער שהכי גדול מכל הצערים שיש בעולם הזה. עכשיו באו אברהם, יצחק ויעקב לתקן חטא אדם הראשון. אדם הראשון היה נשמה גבוהה, לא היה בן אדם אחד יכול לתקן אותו. למה? הוא היה יציר כפיו של הבורא ברוך הוא, עליו נאמר נצר מטעי מעשה ידי להתפאר. מי זה מעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא? זה אדם הראשון.
הוא המעשי ידיו של הקדוש ברוך הוא. הגמרא אומרת יפה היה, שופרד רבי אבאו כאין שופרד יעקב אבינו, שופרד יעקב כאין שופרד האדם הראשון, בבא בתרא בדף נון ח', אדם הראשון היה יפה תואר היה, וגם חווה הייתה יפהפייה. עירובין דף י' ח', אומרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא קלה עלה שתי צמות, שאה אותה יפה. כל הנשים כקוף בפני שרה, שרה כקוף בפני חווה, תבינו שחווה הייתה יפה, ואדם הראשון היה יפה, והיה לו נשמה מאוד גבוהה מהעליונים, קדוש ברוך הוא בעצמו נפח בו את הנשמה, לא היו שלושה שותפים באדם הראשון, היה שותף אחד באדם הראשון, מי זה? רק הקדוש ברוך הוא, הוא גיבל אותו, הוא עשה אותו, לקח אדמה מהר הבית, לקח מים שרוחים, מים מתוקים, מים מלוכים, גיבל את הכל, יצא אדם, המים שרוחים נהיה לנו נזלת, מים מתוקים נהיה לנו ארוק, מים מלוכים נהיה לנו הדמעות, אז זה מה שיצא, ויש אומרים שרוחים מי רגליים, אז אתה רואה מכאן גיבל אותו, הרים אותו. חטא בשלושת האבונות האלה, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה, היו צריכים שלושת האבות לבוא ולהתייסר. יסורים קשים מנשוא כדי לתקן את האבון של אדם הראשון. אז אברהם אבינו תיקן חטא עבודה זרה של אדם הראשון. למה? הוא היה מקריא בפי הבריות, ברחו למי שהאוכל שלו. נכון? בדף י' במסכת סוטה, הגמרא אומרת, תתה אש של בבר, שבע אש של ראשי תיבות אכילה שינה לינה, אמר להם, תאכלו, אכלו אנשים, מלימוף, אוכל, שרה אמנו הייתה עושה אוכל טעים, לא סתם, היה אוכל, הריח היה מביא את האנשים לתוך הבית שלה. רק הייתה מכינה להם קובות, פלאו, ג'יש, טבית, הייתה מכינה להם פאצ'ה. אתה יודע מה זה פאצ'ה? אלף שנה לא אכלנו כבר פאצ'ה. מה? אכלת פאצ'ה? לא, לא, אכלת או גונדי, אתה פרסי, או גונדי. אה, גונדי. נו. הוא שואל, מה פתאום הקדוש ברוך הוא קלה לחוות השערות, היא הייתה נשואה, צריכה או פאה או מטפחת. מה זה או? פאה? אז בא איתה צריכה. יפה מאוד, שאלה הזאת אפילו הרמב״ם לא חשב עליה. שאלה, מה אני אגיד לך, זה שאלה, צריך נגר ובר נגר. שאלה מצוינת. אתה תעשה שאלת חלום, תבוא אלינו, תגיד לנו מה התשובה. עוד לא התחתנו, עוד לא אנשים, איזה אנשים, למה היא צריכה לעשים? לא הסתכלו עליה, שער באישה ערווה דף כבדה לברכות, מי הסתכל עליה? מי הסתכל עליה? הנחש הסתכל עליה. זה הגמרא אומרת קוף ממבב, עמוד א' במסכת שבת, הוא התאווה אליה, לכן הוא בא אליה, בגלל שהוא אדם הראשון, בגלל שהוא עשה את המעשה בערב שבת, אם הוא היה עושה את זה בשבת, אין נחשים בשבת, אין סתרה אחרה, אז לא היה מתאווה אליה, לא היה בא אליה, וממילא לא היה יוצא קין, ממילא לא היה יוצא ערב רב, ממילא לא היינו עכשיו בגלות, הכל התחיל ממה? מאישה, הכל התחיל מאישה. מהביאה שהוא בא על חווה שלו בזמנה. אותו דבר היה עם דוד המלך. דוד המלך גם, הוא רצה לתקן כשהוא בא על בת שבע, וראויה דוד לבת שבע מששת ימי פרשית, אלא מה החטא? אלא אכלה, פגע, הוא אכל אותה לפני הזמן, ודוד זה היה נשמת אדם הראשון, והוא חזר על אותו דבר כמו כאן עוד הפעם, גם כאן, ואחרי זה שבע שנים לא נכנס לגן עדן אחרי הפטירה שלו. על מה? אבל היא שלו. ואוריה כתב לגט קריטות, דף נ"ו מסכת שבת, כתב לגט קריטות, וכל היוצא למלחמות בדוד כותב קריטות לאשתו, ועוד, הזוהר כותב דף נ"ד, זוהר בשלח, בידוע שבעלה של בת שבע לא נגע בה אפילו. אוריה אפילו לא היה, על ביתו ישען לא יעמוד, לא היה יכול אפילו לקיים את המצווה, אוריה, לא נגע בה. אז למה התחתן איתה? התחתן איתה, אבל לא יכל לעשות איתה שום דבר. הייתה שמורה, כשהיא הייתה שמורה, הייתה שמורה לדוד המלך, אין אדם נוגע בה, מוכן לחברו כמלא נעימה, דף דלת בתענית, הייתה מוכנה לו. ובכל זאת, הוא לקח אותה, היה צריך לחכות שהוא ימות בקרב. הרי בת פלוני לפלוני לא יוכל לשנות, דף י"ח ממסכת מועד קטן, תפתחו את הרן. הרן שמה כותב שגזירת בת פלוני לפלוני לא יוכל לשנות. אז דוד המלך, אתה יודע שאשתך? תחכה, הוא לא חיכה. הוא ידע שעל ידי האיחוד ביחד איתה הוא רוצה לתקן בעליונים, להביא איחוד של זון העליונים. כשזכר ונקבה כאן למטה מתאחדים, הם מייחדים את הפרצופים העליונים למעלה ומורידים שפע בעליונים, כשהכל נעשה בקדושה וטהרה וכו'. אבל הוא רצה לעשות את זה
כשהוא עשה את זה, עשה את זה לפני הזמן, ותראה איך הוא נענש. כותב עליו הזוהר, תפתחו דף למד בית זוהר חדש, וגם מביא את זה רבנו ארי שער הגלגולים הקדמה כף בית. לא נכנס לגן עדן, כותב הזוהר, אחרי הפטירה שלו, ורבנו ארי בשער הגלגולים כותב כמה שנים? 7 שנים היה מחוץ לגן עדן דוד המלך עד שבנו את בית המקדש, ובזכות זה הכניסו אותו לגן עדן. 7 שנים, על מה? אשתו, והייתה גרושה. ושמורה לו, הוא מששת ימי בראשית, ולא עשה את זה בשביל תאווה, עשה את זה בשביל לתקן, ושבע שנים עונש, והוא לא חטא, כל העומר דוד אומר לך, אתה טועה, לא חטא, אבל היה כאן ריח, זה לא היה טוב, היית צריך להמתין בסבלנות, וזה בדיוק מה שקרה לו כשהוא היה האדם הראשון, אם הוא היה ממתין בסבלנות עד שבת, אז לא היה את כל הבלגן הזה של 6,000 שנה, של תיקונים ועניינים וערב רע וקליפה וסתרה אחרה וצרות, אבל הוא לא חיכה, לכן החיפזון מהשטן, צריך אדם להמתין בסבלנות, מתי יגיע העת, עת לזה ועת לזה. אז אברהם אבינו עליו השלום, תיקן את חטא אדם הראשון של גילוי של עבודה זרה. אדם הראשון אכל מעץ הדעת, זה נחשב לו עבודה זרה, עבודה שהיא זרה להקדוש ברוך הוא. מה עשה אדם הראשון, אברהם אבינו? הקריא לאנשים בפי הבריות, ברכו למי שהאוכל שלו, למי שהעולם הנפלא הזה שלו, תרימו העיניים, שאו עיניכם ארום, ראו מי ברא אלה, תפתחו עבודה זרה, הלכות עבודה זרה, רמב״ם פרק א' הלכה ג'. איך הוא משבח את אברהם אבינו? אומר איתן זה היה הולך ומשתות בדעתו, איך אפשר לגלגל בלא מגלגל, איך אפשר לבירה בלא בונה, איך יכול להיות? בן שלוש הכיר אברהם את בוראו, מהאהבה שלו, הוא הביא את האמונה המונותאיסטית בעולם, אמונה באל אחד. עד אז כולם היו עובדים אלילים, היו עובדים כל מיני עבודות זרות. הוא זה גם שהחזיר בתשובה את אבא שלו, ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, תקבר בשיבה טובה. רש"י כותב בשרו על תרח שיחזור בתשובה, ותרח יתגלגל באיוב. אשתו של תרח, המתלאי, התגלגלה באשתו של איוב. יש מי שאומר אשתו של איוב, דינה הייתה, נבלה נעשתה בישראל, כתוב אצל דינה, וכתוב כאחת הנבלות אשר בשדה תדברי, בבא בתרת את וו. אז היא התגלגלה, ולמה שמה הייתה דינה? כי גלגול קודם זו הייתה המתלה שחטאה והביאה את אברהם בהיותה נידה, ולכן נידה אותיות דינה, והיא חזרה לתקן. כל היסורים שאיוב התייסר היה על הגלגול קודם שלו, שהיה מחטיא את כולם בעבודה זרה. אין אמונה ואין עוול. תראה אברהם אבינו, נכנס בו נפש אדם הראשון. בזכות מה? שתיקן את העבודה הזרה של אדם הראשון. אחר כך בא יצחק אבינו ותיקן את השפיכות דמים של אדם הראשון. אדם הראשון אמרנו, הביא שפיכות דמים על כל העולם כולו צריכים לטעום טעמה דמותה. מי תיקן את זה? יצחק אבינו היה לאבדיל מוכן להעמיד את עצמו על הקדוש ברוך הוא. שם את הצוואר שלו, היה אומר לאבא שלו, אברהם, אבא, עוקדן יפה, שאני לא אינסטינקטיבית, אני אעיף לך את היד. יצחק היה בן 37, אברהם זקן למעלה מגיל 100, מה? יבוא לשחוט אותו, היה עושה לו ככה מעיף אותו. אדם, אור בעד אור, כל השכל האיש ייתן בעד נפשו, ברגע אחד הוא היה מעיף אותו. והיה אומר לו, עוקדן יפה, תקשור יותר חזק אבא. מה זה עקדה? עקדה זה שתי ידיים, שתי רגליים, אתה מסובב את זה לאחורה וקושר את כל הארבע ביחד. זה נקרא עקדה, לעקוד. ככה היו עוקדים תסה. שתי ידיים, שתי רגליים, שמים אותו ככה. והוא היה ככה על גבי המזבח, ששם את הצבח שלו על, על המזבח, בא אברהם, הניף את הסכין להרוג אותו, באותו רגע עוד לא הספיק המלאך לעצור את אברהם אבינו, מת יצחק על גבי המזבח. פרחה נשמתו של יצחק אבינו, מת. ואחר כך הקדוש ברוך הוא משך לו נשמה חדשה, והנשמה של יצחק נכנסה בעיל, ועשה עיניו ויער, והנה העיל אחר נאחז בסבך, ואחרי זה אומרים, זכור לנו עקדתו של יצחק, אילו של יצחק אבינו. מה זה קשור אילו של יצחק אבינו? אלא זה יצחק! יצחק נכנס בתוך העיל, הנשמה של יצחק, ומעלה הכתוב, כאילו יצחק עקד את עצמו. זה כל הרעיון. למה אתה אומר לזכור לי אילו של יצחק אבינו? זה הטעם למה תוקעים בשופר של עיל בראש השנה. תקעו לפניי בשופר של עיל כדי שאזכור לכם אילו של יצחק, נכון? סימן תף קוף פי היי, מביא את זה הבית חדש, זה גמרא במסכת ראש השנה תת זין. וממילא, זה אברהם אבינו משך לו נשמה חדשה, בהתחלה היה לו נשמה מצד אמא שלו. למועד כעת אשוב ולשרה בן, אז ולשרה בן, לא לאברהם, ואחרי העקדה, אברהם הוליד את יצחק. אברהם משך ליצחק את הנשמה שלו. אז זה תיקן, וזה תיקן יצחק אבינו את החטא של אדם הראשון שהביא מיטה על כל בעולם, ונכנס ביצחק רוח.
באברהם נכנס נפש אדם הראשון, ביצחק נכנס רוח אדם הראשון, ועכשיו הגיע הזמן לעשות את התיקון הכי קשה מכל התיקונים, זה תיקון של גילוי עריות. זה אין אדם שיכול להגיד לא חטא. מישהו יכול להגיד לא חטא? לא חטא בראייה, חטא במחשבה, לא במחשבה בדיבור, לא בדיבור במעשה, לא גלגול זה גלגול אחר, לא הוא אנשים משורש נשמתו חטאו, כולם חוטאים. גזל ועריות נפשו של אדם מחמתתם ומתאווה להם, דף י' א' עמוד ב' ממסכת חגיגה, בדף י' ג' בכתובות, הגמרא אומרת שמה, אין אפוטרופוס לעריות. מישהו יכול לעמוד נגד עריות? זה לא סתם יצא הפרשה הזאת עכשיו לפני השובבים. שעכשיו זה הזמן, אנחנו נדבר על זה עוד בשבועות הבאים, ובשיעורים גם במעלה אדומים נעשה כל הסוגיה של השובבים, שאדם צריך לדאוג לעצמו. אתה לא רוצה למצוא את עצמך פתאום אחרי שאתה נפטר באיזה כבס, נכון? אתה לא רוצה למצוא את עצמך פתאום באיזה מתקנים של הסופרלנד בגיהנם. אתה לא רוצה. אתה רוצה, אתם עלו לשלום אל אביכם. אז אם אתה לא תתקן את עצמך, אז מי יתקן אותך? מה, אתה עושה למישהו טובה בכלל שאתה עושה תענית? אתה עושה למישהו טובה שאתה עושה תענית דיבור? אתה עושה טובה שאתה פורע את הכסף שלך בצדקה? למי אתה עושה טובה? לעצמך אתה עושה טובה. שלא ישפדו אותך ויצלו אותך ויתגנו אותך ויעדו אותך. מה, אתה עושה טובה? גומל נפשו איש חסד. אדם חכם, לומד תורה, מברך, משתדל, עושה תענית, שם צדקה, מה שהוא יכול, אחד אמר באחד הממית, ובלבד שיקבל ליבו לשמיים, גמרות ברכות, דף A עמוד ב' קוף י' עמוד א' מנחות. לא משנה כמה, עיקר תעשה משהו, תעשה משהו. הכי קשה לתקן גילוי עריות. מי היה צריך לתקן את הגילוי עריות של אדם הראשון? יעקב אבינו. ולכן אתם תראו שיעקב אבינו כל החיים שלו מתייסר. יסורים על גבי יסורים הוא קיבל. לא שלבתי, לא נחתי, לא שקעתי, ויבוא רוגז, זה רוגזו של יוסף. צרת דינה, צרת לבן, צרת עשיו, בלי סוף צרות כל החיים שלו. למה? מי שבא לתקן גילוי עריות, שידע זה עם יסורים. גילוי עריות פוגם הכי גבוה למעלה בפרצופים העליונים. בפרט שאדם יש לו נשמה מהספירות עצמם, זה פוגע בספירות גופה, חס ושלום. לכן, האדם שיחזור בגלגול הבא לתקן מה שהוא לא תיקן פה, שידע שזה עם יסורים. ומי צריך את זה? האדם הראשון קלקל. מה הוא קלקל? בעל חווה לפני הזמן, וגם הוציא שזל. למה? כי הגמרא אומרת בעירובין דף י"ח עמוד ב' שאותם 130 שנה שפרש אדם הראשון מחווה אשתו, היו באים כל מיני שדים ומתחממים איתו, והיה מוליד שדין רוחין ולילין. מה זה שדים? שדים זה רוחות בצורת בני אדם. רוחין זה רוחות בלי צורה. פתאום עיגול כזה אף. ומה זה לילין? לילין זה רוחות בצורת בני אדם עם כנפיים. כל אלה יצאו מהאדם הראשון. עכשיו, מי יתקן את הזרע לבטלה הזה? שהוא הוציא 130 שנה, פרש מאשתו. 130 שנה, עזב אותה, הלך אחרי זה טבל נער גיחון כאן, שם זרדים של טענה על הזה, עשה לעצמו כל מיני איסורים, בא יעקב אבינו לתקן. עכשיו, כשבאים לתקן חטא של גילוי עריות, אם אדם רואה שכל החיים האלה יש לו איסורים, שידע שיכול להיות שגלגול קודם, הלוואי שזה הבעיה גלגול קודם, אנחנו כבר נופלים בגלגול זה, אבל יכול להיות גלגול קודם, הוא עשה כל כך הרבה עוונות, צריך עכשיו לתקן את הכל. אז כל החיים של יעקב אבינו איסורים, שואל אותו פרו, בן כמה אתה? עכשיו, אני שואל אתכם, מי שואל בן כמה אתה? אתה פוגש בן אדם פעם ראשונה בחיים שלך, אתה שואל אותו בן כמה אתה? בדרך כלל, מי ששואל אותך בן כמה אתה, הוא יש לו בעיות עם גיל. הוא מרגיש זקן. אז הוא צריך לבדוק את השני בן כמה הוא, כדי להרגיש עם עצמו פחות גרוע. בן כמה אתה? עונה לו, ימי שני מגוריי, 30 ומעט שנה. מעט ורעים היו. למה אתה צריך להגיד לו מעט ורעים? כל החיים של יעקב יסורים כי הוא בא לתקן חטא אדם הראשון של הגילוי עריות. לכן הפרשה הזאת סתומה. למה סתומה? כי בא להגיד לך שיעקב עכשיו בא לתקן את חטא אדם הראשון. איך הפרשה הקודמת מסתיימת? באיזה מילה? מאוד. נכון? המילה מאוד. ויפרו בארץ גושן, ויפרו מאוד. מאוד זה אותיות אדם. מ' א' ד'. אותיות אדם, מיד כתוב ויחי יעקב. סוף התיקון של אדם הראשון על ידי יעקב היה עד המילה מאוד. נגמר, חזר למילת אדם, מעכשיו כבר לא צריך יעקב להתייסר. ויחי יעקב. ולכן 17 שנה יעקב אבינו חי, שלב, שקט, שענן, בבית מדרש, ראש כולל, רואה ילדים, נכדים, כולם עוסקים בתורה, רואה כולם לומדים. ויחי יעקב. למה? נגמר כבר היסורים, נתתק
תיקן החטא בשלמות, ואז נכנס בו נשמה של אדם הראשון. אז אברהם, יצחק ויעקב, אברהם תיקן חטא עבודה זרה, נכנס בו נפש אדם הראשון. יצחק, חטא של, של שפיכות דמים, נכנס בו רוח אדם הראשון. ויעקב, חטא של גילוי עריות, נכנס בו נשמה של אדם הראשון, ויחי יעקב. ועכשיו יעקב אבינו כבר חי, חיים טובים, רואה נחת, בלי יסורים, אין לו צרות. למה? כי כבר גמר את התיקון בעולם הזה. אז הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לתקן את עצמנו בשלמות. מי שרוצה ספרים שלנו נמצא אצל אהרון בחוץ. הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לבחר חרבה להם תורה ומצוות שנאמר לנו להיחפץ למצית, כה יגדיל תורה ויאדיר.